תביאי תפילה 20 מתוך 100 מזל טוב! יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לאתגר. מזל טוב! חג לא שמח וקר לא בקרח, היום יום הולדת לאתגר. בוקר טוב לכולם, אני ביבי פין. ימין את היום, מזל טוב לאתגר, עונה שנייה, איך שהוא הטמטום הזה תפס, אנשים נכנסים לקרח, נהיים משוגעים, סרלה, ואני אפילו לא נכנסה לקרח. שמעתי שירחו פה חיילים, איזה יופי, איזה נתינה לארץ הזאת. כבוד האירוע, סרלה הכינה עוגת ביסקוויטים נהדרת. אמרתי לה, סרלה, חנו, תכיני סופגניות. יאיר שלנו אוהב סופגניות, בעיקר את ההפקה הלבנה. סרלה, פטישתי, מישהו הולך לשבור משהו היום, ולא את המדינה. טמפרטורת המים, 0.4 מעלות, יאללה! נפרל. הבחור שלנו ייכנס ל-4 דקות לתוך הקרח, ואחר כך יהיה לנו גם... גונג. אתם שמעתם את הגונג? אתם שמעתם את הגונג? יאללה, נפגש בתפילה הבאה, חבר'ה.